כלפי קריירה איזון היסודות נוצרו עבור מנהלים, מטפלים ואנשי כוח אדם על מנת לטפח, לחזק ולהצמיח את ההון האנושי בארגון. הקלפים מסייעים בזיהוי צורכי העובד ובחשיבה רפלקטיבית ומעשית כיצד ניתן לפעול על מנת לשפר ולרענן את השייכות, הצמיחה, התשוקה והחיבור של העובד לתפקיד, לצוות ולארגון. קלפי איזון היסודות מגיעים עם ערכת כלים מושקעת מעולמות הטיפול והייעוץ הארגוני, המיועדת לזיהוי ואבחון היסודות החסרים בחייו המקצועיים של איש הצוות. בתהליך תוכלו לצלול לחשיבה משותפת, שבסופה תוכנית עבודה לשיפור רווחת העובד והעלאת המוטיבציה שלו. אנו מזמינים אתכן, מנהלות, יועצות ואנשי HR בארגונים, להכיר את התהליך ולהתנסות בקלפים ובערכה בפגישה אישית איתנו, היוצרות, המגיעות מרקע ארוך שנים בליווי צוותים והנחיית תהליכים.